כן. שלום, את יפה. מדברת? יפה, שלום לך. חג שמח ומבורך. מי זה? מדבר יצחק שמיר. היי, מה שלומך? אני מקווה שלא מפריע. לא, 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 נעים לשמוע את קולך. יותר נעים לשמוע את קולך, הרי קולך הוא ערב. אתה בסדר ואתה בריא? אני מרגיש טוב. יוצא מן הכלל. את לא תאמיני למה התקשרתי. כן. אני רציתי להתעניין בבית אבות שאת מפרסמת. כן, בזה, בראשון לציון. רציתי לדעת אם את ממליצה, אני עכשיו שוקל. בלב מלא, זה ממש ארמון. לא רק זה, כל היחס, הניקיון, אתה יודע, זה אחד מבתי אבות שאתה נכנס ואין שם ריח זקנה. אין. הריח הזה יכול אותי לשגע. לא, אז אני אומרת לך, למה אני עשיתי את הפרסום? נקי, יפה, מרחב, איזה דירות. איזה דירות, ויש מגרשי טניס על יד זה, ויש שם, הכל יש שם, קולנוע יש להם. זה לא יאומן. הוא כזה נקי ופדנט, אתה נכנס, זה כמו בית מלון מפואר. אז יפה. כן. אבל אני רוצה ללכת כמובן עם שולמית רעייתי, לא לבד. כן, לא, בוודאי. תראה, אני אדבר לא איתו. אני לא בגיל שאני צריך שישרתו אותי, זה לא. רק בשביל לא, ה... לא, יש שם הרבה, יש מחלקה. לא, יש כל הקומות הראשונות. אני לא אנשים... סיודי, חס וחלילה. לא, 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 אז כל הקומות הראשונות זה אנשים שהם עצמאיים. למעלה, בקומה הרביעית, נמצאים הסיודי. שאין לזה שום קשר עם אלה שלמטה. אתם בכלל לא רואים אותה. הריח לא מגיע מלמעלה למטה. לא, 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 לא. איזה מקום מקסים, מקסים. הם כבר פותחים עכשיו עוד אחד, ואני חושבת בראשון לציון, נדמה לי. אני רוצה שתדעי שאם אני לא הייתי שומע את הפרסומת שלך, לא הייתי הולך לשם. אז תודה רבה. תן לי את הטלפון שלך, אני רוצה לדבר איתו ואני אחזור אליך. מה הטלפון שלך? עם הבית אבות? כן. עכשיו את מתקילה אותנו. מה זה? עכשיו את מתקילה אותי. למה? כי זה לא יצחק שמיר, מדובר במתיחה. לא. זה כן, זה לא שמיר. מה זה? מדובר במתיחה. לא, ברצינות. אבל מי זה שמחכה כל כך טוב את משה שמיר? מדבר יוסי וידר. אבל אתה עושה את זה כל כך טוב, הייתי בטוחה.